תראה אותי. שלשום הייתי על יחטה. מסיבה. סבא שלי אוליגרך. הנכד של סבא לה. והיום? אני נמצא בובה ומדבר אליה. אני כלום. אני לא שווה כלום. אף אחד. אף אחד לא יכול לעזור לי, כל הכסף. מי אני בכלל? למה כולנו לא חיים בשלום, בשלווה? אני לא יודע לאן להתקדם. לא יודע איפה הייתי בכלל. אני פה לבד. לא יודע אם לפחד או להיות בטוח בעצמי. אף אחד לא יכול לעזור לי. עכשיו אני לבד.